איך אתה הולך לשנות את זה. אוקיי? זאת אומרת, הוא אומר, זאת התוצאה עד עכשיו, עשית א', זאת התוצאה עד עכשיו, כנראה שאתה צריך לעשות משהו אחר בשביל להגיע לתוצאה הזאת. זה CBT. כי הגעת לתוצאה שאתה לא מבסוט ממנה. למשל, הגעת למצב שאתה יוצא החוצה עם כלב ולא יודעת מה, הוא תוקף כלבים אחרים. משהו פה לא היה בסדר. אוקיי? זאת אומרת, גם אם הייתה לו נטייה, אתה מסכים איתי שאם מאלף מקצועי ומיומן ומאלף טוב, ולא משנה באיזה שיטה הוא עובד, באמת מאלף טוב. הוא מקבל גור כלבים. נניח שלגור הזה יש נטייה מטורפת לתוקפנות ולתקוף כלם אחר, הוא כנראה לא יעשה את זה אם הוא מגיע בגיל צעיר לבית שאתה יודע להתמודד עם זה. זאת אומרת שגם אם לכלב הייתה את הנטייה הזאת, משהו שהבעלים עשה, איכשהו עודד את זה, סלש אפשר את זה, סלש חיזק את זה, סלש מה שאתה רוצה. אוקיי? והביאוריזם לא מבטל מה שיש בפנים. הוא שואל איך אתה מתמודד עם זה, מה אתה עושה עם זה, איך אתה מרדים את זה, או מחזק את זה, או מה אתה עושה עם זה. אוקיי? זה מה שמסבירה בעצם ללקוח, שאת הבעלים של הכלב? גם, אני מסבירה להם אתולוגיה, אני מתחילה באתולוגיה. אני מסבירה למה בעצם הכלב, אני לא אומרת להם, תקשיבו, אתם תעשו ככה וככה, זה כלב, כי זה לא, לדעתי זה לא מספיק להם לטווח ארוך. אני באה לחודשיים, הם הולכים לחיות עם הכלב 14 שנה, פלוס מינוס. זה לא מספיק להם, אני אסביר שאם תעשה ככה, הם צריכים להבין למה. לא כולם מצליחים להבין למה, אבל אני תמיד מנסה להסביר את זה, אוקיי? אז מה? נכון, בדיוק, ואיך הכלב ישתנה, ולמה הוא ישתנה. ואם אתה תעשה ככה, איזה בעיות התנהגות יכולות להתבסס על זה כי הן בנויות על הדבר הזה שאתה חיזקת? למשל, חרדת נטישה, זה משהו שכולנו מכירים. אוקיי? איך אתה חיזקת את זה שעכשיו הכלב שלך יש חרדת נטישה? עכשיו הוא בן 4, זה לא הופיע תח היום. יש לזה איזשהו דפוס שבנה את זה. אוקיי? ולמה בטבע, כנראה שזה לא היה קורה. אוקיי? כנראה שהוא לא היה סובל מבעיית נטישה, כי הוא חי במזמי כזה וכזה. וכי יש חוקים כאלה וכאלה לחיים שלו בסביבה. וכי החוקים האלה, אתה התייחסת להם בצורה לא נכונה או ככה וככה, זה מה שקורה. אוקיי? אז זה ההבדל. ויש כמה דברים שהם אתולוגיה יכולה מאוד מאוד לסייע. כנ"ל דרך אגב אפוילה, הנה אילה, כנ"ל במובנים משפטיים. היום אפשר להוכיח אתולוגית. אני לא יודעת אם יש משהו כזה בארץ, אבל אני יודעת שבארצות הברית היה איזשהו משפט כזה, הכלב שתקע, וההגנה בעצם נתנה הסבר אתולוגי, למה הבעלים עורר את התקיפה הזאת, איך הוא הגיב לכלב, איך הוא התנהג, איך הוא התעלם משפת גוף של הכלב, והוא בעצם עורר את התקיפה, ומבחינה אתולוגית לכלב לא הייתה ברירה, אלא לתקוף. וזה, בארצות הברית היה משהו, זה היה ממש חמור בעיניי. מה? חוץ מזה שהכלב תקף. בסדר, נו, תקיפה קטנה לא בגלל. אף אחד לא מת מזה, אבל זה היה... לא, זה היה מאוד יפה בעיניי שזה נכנס ברמה המשפטית. זאת אומרת שאתה בא ואתה שואל בן אדם מה עשה הכלב, הוא אומר, הוא עושה ככה וככה וככה, ואיך אתה בא אליו, אני רצתי רב עם הכלב. נו, יופי. כאילו, מה ציפית? אני מבינה, ואז, ובעצם שופט, משפט, קבעו שיש בסיס, זאת אומרת, יש איזשהו... שאתה בעצם, כמעט שהגיע לך, בקיצור. לא יודעת איך להגיד את זה. אני שמחה שזה מצחיק אותך. טוב, אני רוצה שנייה רק לסיים להתייחס לזה, אתולוגיה והבעלים. חשוב מאוד מאוד לתת להם את הידע הזה. לא תמיד אני קוראת לזה אתולוגיה. לא תמיד אני נותנת להם את כל ההסברים. לא תמיד אני נכנסת להבדלים בין גזעים. לא תמיד, כאילו, שיקול דעת. כולנו יודעים שיש בעלים סופר אינטליגנטים ויש כאלה שכמה שמסביר להם זה כזה כמו דוג דה בורדו, כמה שדוג דה בורדו כזה, שיתהפך על העולם שלהם מה תגידו, הם לא הצליחו להבין את זה, אז אתם פשוט צריכים להסביר להם את זה במילים הכי פשוטות, אוקיי? למשל, אני מרחיל אותו ואני מלטף אותו ואני משחק איתו כל היום והוא אוהב רק את אשתי. ואז למה? מי מוציא אותו לטיולים? אשתי. אוקיי, אז יש פה את המקום להסביר את העניין של הטיולים הלהקתיים, וחיפוש מזון המשותף, והצייד, מה שאבנר מקודם אמר איפה הוא הלך, אני לא יודע, צדים חיות גדולות ביחד נגיד. אשתו של הבעלים, לוקחת אותו לטיולים האלה לחקור ביחד את השטח, לשמור ביחד על הטריטוריה, לחפש ביחד מזון, להריח ביחד, להכיר, התמצאות בסביבה.
אז יופי, אז דבר, אתה שם לו איזה משהו מפלסטיק כזה, זה חומר שלא מכיר, ועם כמה גרגירים שקרוב פעמים הטעם שלהם גם לא כזה להיק, ואתה שואל למה הוא לא אוהב אותך? תעשה את הטיולים. אוקיי, זאת אומרת, זה דבר, מה? כן, בסדר, זה כבר טכניקה, זה כבר טכניקה, זה כבר איך אתה הולך לשפר את הזה, זה לא למה זה היה עד עכשיו, אוקיי? זה, הם שואלים אותך, למה הכלב ככה וככה? אז את יכולה לתת להם את ההסברים האלה שבטבע, אם נגיד כלבים היו חיים בטבע, אז זה שהם הכי קרובים אליו הוא זה שהם עושים איתו את הפעולות האלה והאלה והאלה. אוקיי? אז זה משהו שאתולוגיה מאוד מאוד מסייע. וגם בהבנה, שאלות אתולוגיות, זה בדיוק מה שאני הולך לדבר עליו עכשיו, שהבנה של איך הכלב חי בבית. למה יש שם, למה הם צריכים מאלף? אנשים שהכל מושלם לא צריכים מאלף. בדרך כלל, אלה הם בא להם הטריקים וכל מיני דברים כאלה. בדרך כלל הם לא צריכים מאלף אם הכל נפלא ומושלם, יש איזושהי בעיה, אוקיי? השאלה אם זה בעיה של הכלב או של הבעלים, קודם כל. ודבר שני זה מאיפה היא נבעה. ואיזה יצר, או איזה אינסטינקט, או איזה חוק טבעי של הכלב מופר בעצם, ולא בא לסיפוקו, מה שנקרא. ואני רוצה להתייחס למשל לדוגמה של כלב שנשך בעלים, אוקיי? וזו דוגמה שאני מתייחס אליה, כי ככה היא נפטרה, זאת אומרת, היא נפטרה רק ברמה האקולוגית, והכלב לא נשך את הבעלים יותר, ולא היה שום עניין מסביב לזה. קם בוקר אחד, נתנה לכלב אוכל ורצה לשחק איתו וקיבל ביס כאילו ברמה של אני עוד שנייה נותן את הכלב ופשוט ובאדם. אז יש כמה שאלות שאתה מגיע כמאלף ואתה קודם כל שואל את עצמך ואני קצת יעזר, אני רשמתי את עצמי לגרות השאלות אז אני ברשותכם יעזר בלך. שאלות השאלות זה מבנה מרחבי יחסי של המפגש, אוקיי? שזה איך עמדתם, איפה עמדתם, מי היה שם, מי לא היה, כי כולנו יודעים שיכול להיות שהכלב חשב שהוא צריך להגן על מישהו אחר או כל מיני דברים כאלה. המרחב היחסי, רשמתי לעצמי כמה שאלות ממש טובות. האם היה קשר עין? מה היו הבנות הפנים של הבן אדם? כמו שאבנר אמר, אפילו ברמת הגבות. לא שמת לב, קמת עצבני בבוקר, הבוס שלך עצבן אותך בשבע בבוקר ואתה בא ואתה יקור לך, אתה כולה רוצה להכיר אותו, אבל אם אתה שפת גוף שמשלר את משהו מאוד מעיין, יכול להיות שבגלל זה הוא נשך. האם הוא חשף את שינה, והאם הוא הטריע אותך, האם הוא השתמש בשפת גוף שרמזה לך, אתה הולך לקבל ביס ואתה התעלמת, יכול להיות שזה קרה, במקרה הזה זה קרה דרך אגב. האם דרכת על הכלב ובגלל זה הוא... זה נורא מצחיק, זה נשמע כמו חתולה שלי דווקא. לי יש חתולה שנובחת. כן, החתולה של איילה נובחת ושלי חושבת שהיא קצת. מה במפגש היחסי הזה, מה עוד, האם היה לך מקל? האם היה לך משהו ביד שיכול להיות איים עליו? אנחנו כולנו מכירים את הבעיה הזאת שכלב בא מצער בעלי חיים עם כל מיני טראומות שאלוהים יודע מה עשה לו בכלל את הטראומה. כן, והיה לי איזשהו מקרה של כלב שהיה לו חרדה מטורפת כאילו מכדורי טניס והוא כל הזמן, זאת אומרת, הם לא הבינו שזאת חרדה מכדורי טניס, זה כל הזמן רצו לשחק איתו מכדורי טניס וכנראה שהשתמשו בזה לענישה או אני לא יודעת מה. כן, אני לא יודעת, כי ברגע שטיפלנו בחרדה הזאת אז היא עברה, זה לא משהו, את יודעת, מולד איזשהו סוג של פסיכוזה. אז... אבל יש את הסדרה של שאלות, אבל למה לא להגיד ללקוח לא, אני לא שואלת, זה שאלות שאני צריכה לשאול לפעמים את עצמי, לפעמים את הבעלים, כי זה כלי אבחוני השאלות האלה. תיגש, תעשה, תקח, תפה, תשם, אתה מתכוון תיגש באותו מקרה? כאילו ברגע שאתה מגיע? אני אגיד לך למה, כי זה כלב שארבע שנים לא נשך, וגם שלושה חודשים אחרי שקרה המקרה הוא לא נשך, והוא לא נושך, ואני לא יכולה לשחזר את זה. והוא אמר, עכשיו אשתי בהיריון, שלושה חודשים אחרי שהכלב נשך, אשתו נכנסה להיריון. הוא אומר, עכשיו אשתי בהיריון. נכון שהוא נשך עוד פעם אחת, אבל אני רוצה לוודא שזה לא יחזור לעצמו. זה היה במקרה הספציפי הזה. יש מקרים שאני מגיעה, ואם יש בעיה כרונית שהוא אומר שזה כל הזמן שאני אעשה ככה, אז אני אומר, תיגש, בוא תראה לי איך זה קורה, המצב הזה. אבל יש משהו חד פעמים שאין לך איך לשחזר אותו, והוא בא, ובאמת, והכלב כולו כנוע וחמוד ובונבון, אז יש שאלות שצריך לנסות לשחזר את הסיטואציה, וזה דרך אגב, העניין של שחזור סיטואציות, זה משהו שאני הבאתי לעולם שלי של הכלבים, הבאתי מהתנהגות טוקים.
כי זה א' ב' בהתנהגות תוכים, כי...